עם ישראל לא מפחד בדרך ארוכה. כן, לא צריך להתרגש, לא צריך להתרגש. כן, ברוך השם. ספגת את זה בקלות? למי הצבעת? אני לא הצבעתי. אוקיי. הבן שלי, בן 8, אומר לי, מה אבא, אני עצוב. אמרתי לו, למה? אומר לי, כי ביידן ניצח. לא, דיברו איתי באוזניה, אז לא שמעתי את הבדיחה, חבל. טוב, הייתה טובה? שהבן שלי אמר לי שהוא עצוב, כי טראמפ הפסיד, כי ביידן ניצח. הבנתי. טוב, בסדר. תשמע, נמצא איתנו בפרינת השמאלני המוכה והמוכה, בחור בשם, מה השם? אורי זקי, חתיך השמאל. מה נשמע, אורי? שבחי ירושלים את אדוני. אנחנו, בניגוד אליכם, מברכים על הרעה כשם שמברכים על הטובה. אתה מבין? מברכים בכל מקרה. ברוך השם. כן, סליפי ג'ו, שמעתי שיש לו גם נכדים יהודים, גם הוא יש לו, אשתו של אנטר ביידן, התברר יהודיה. נו, אתה רואה? יידישקאי, כל המתבוללים שם, כולם הולכים לאבדון. אבל זה עוצמה של עם היהודי, אתה לא רואה? נו, מה אתה אומר? אתה מבסוט? מאוד, מאוד מאוד מבסוט. אני חושב, זה כמעט יותר חשוב מאשר שנתניהו לא יבחר פה. באמת? כן. בואי, אפשר לסגור על זה על דיל. אפשר לסגור על זה על דיל. יש לו סיכוי לנתניהו, יש לו יחסים עם ביידן. אם הוא עכשיו קצת ישנה כיוון, יכול להיות. כן, בסדר, אוקיי. חזרה לשפיות, אתם קוראים לזה, השם ישמור, איזה שפיות. ללי, מה נשמע? בסדר. קודם כל, הבן שלך התארס, ואנחנו רוצים לאחל לך הרבה מזל טוב. תודה רבה. מזל טוב. זה הראשון שמתארס? לא, יש לי כבר בן נשוי. באמת? והשני הם התארס, כן. מה, דוד מתי, סבתא, אני לא מאמין לך, זה לא יכול להיות. אני עוד שנייה לסבתא. וואי, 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 וואי. לא הייתי מאמין, לא הייתי מאמין. וגם הבן שלי אמר משהו לבחירות. הוא אמר, השמאל כל כך נדפק מבני גנץ, שהוא מתנחם בביידן. יפה. זה מה שיש לו. השמאל לא יודע מה זה לנצח פשוט. אז פעם בשמונה שנים נתנו לזה ניצחון בארצות הברית. טוב, דרור קפח, מה קורה בחדרה? מצוין, רחוקים מארצות הברית, יש לנו את הצרות שלנו. כן, בסדר, אם צריך איזה עזרה, משהו, כל דבר שאתה צריך, לא משנה מה, תמיד טלפון לאורי. בסדר? הצרות יחמירו. יפה. טוב, רבותיי, בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל, מה יכול להיות? I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify. Who doesn't see red states and blue states, only sees the United States. טוב, הוא נבחר להיות נשיא ארצות הברית, צריך להפסיק לקרוא לו סליפי ג'ו, אפשר להתחיל לקרוא לו ג'ו ביידן, לתת לו את הכבוד הראוי. הוא הנשיא, ידידתנו הגדולה, מה אפשר לעשות? חבר'ה, זה המצב. ללי, בבקשה. כן, בסדר, טוב שהוא נבחר, אין מה לעשות, אנחנו קצת היינו מאוכזבים. אני רוצה לדבר על התגובה של השמאל פה, וגם על התגובה של השמאל בארצות הברית. חוסר מוסריות כזה פה בארץ, הרבה זמן לא ראיתי. כי הכרת הטוב זה אחד מעמודי התווך של המוסר. הבן אדם, אתה יכול... של היהדות. של היהדות, כן, של היהדות. ואתה יכול לא... אין להם את זה. אתה יכול להיות משמח שביידן ניצח, וזה בסדר גמור. אבל להתנהג ככה ולדבר כמו ששלי יחימוביץ' כתבה, וכמו שעוד כאלה... יש לנו את הציוץ של שלי יחימוביץ', הכיננו מראש? כן. תראו לנו, בבקשה. הנה, הנה, בבקשה. שלום, שלום, ואל תבוא לי בחלום. ברוך שפטרנו מעונשו של זה. נפטרנו מאידיוט מופרע ושקרן שבז לכל מה שצודק ונכון וחיבק כל מה שרע ונתאב. נרקסיסט ומגלומן, מזוגן, מטרידן וגזען שאיים לדרדר את כל הישגי השוויון והקדמה לעידן האבן. צל כבד ושר מעל העולם. הללויה. קצת אינפנטילי, זה קצת אינפנטילי, לא? כאילו, לראות את העולם בצדדים של... זה הכל שחור, זה הכל לבן. זה לא נכון, ינון, אתה טועה שאתה אומר שזה קצת... אני חושבת שאתה צריך לדבר על זה במונחים של מוסר. זה לא מוסרי מה שהם עושים. זה לא מוסרי. זה לא מוסרי מה שטראמפ עשה. לא, כי להגיד שכל מה שהוא עשה זה מיזוגניה, ולא להתעלם מכל מה שהדברים הטובים שהוא עשה, לי לא אכפת. כאילו, מה שקורה בארצות הברית, הדברים הפנים האמריקניים, זה לא מעניין אותי. אני רוצה לדעת מה טוב לישראל, והוא היה טוב לישראל, טראמפ. ב-1948 שהוקמה המדינה, היום זה נשמע לנו פשוט הזיה, אבל היו יהודים בארצות הברית שהתנגדו להקמת מדינת ישראל. כמה שזה נשמע לנו היום מופרך, זה קרה. ומה שאנחנו פוגשים פה עוד פעם, זה יהודים, שיש לנו אותם בכל הדורות, והם ממש נרצה להיות פומפוזים, נלך גם כן לרומא, שהיו מתייבנים, והיו יהודים שטובת העם היהודי זה הדבר האחרון שמעניין אותם. בשם הנאורות ולהיות חלק מהעמים, כן, משמש העמים, הם רוצים להיות חלק מאומות העולם. להתבולל. וכולי, כן. להתבולל. אז הם הולכים ומשחקים אותה נאורים וליברליים, שכחו שטובת העם היהודי זה הדבר החשוב ביותר. אורי, לא נותר לנו אלא לעבור אליך. אני שמח מאוד על כך. כן. ואני יודע, אני אתחיל מהסוף של ברלי. קודם כל, יהודים. אנחנו פה מדינת העם היהודי.
ודוברי הימין פה, ולא חלק קטן מהעם בישראל, התעלם ממה שקורה ליהודי ארצות הברית. אני חזרתי לפני שבועיים מארצות הברית. מה קרה ליהודי ארצות הברית? יהודי ארצות הברית חיים בפחד קיומי מאז שטראמפ עלה לשלטון. לא בגלל עצם העלייתו לשלטון, אלא כי איתו עלו כוחות... הוא אנטישמי? ינון, אתה לא מקשיב. תן רגע לסיים. יחד איתו יצאו, הוא פתח, בגלל היחס שלו המאוד בעייתי, בוא נגיד, נותן לגיטימציה לכוחות מאוד אפלים בחברה האמריקאית, יהודי ארצות הברית חיים בפחד קיומי שלא חיו אף פעם. ההצבעה לביידן הייתה גבוהה. לקלינטון הצביעו 71% מיהודי ארצות הברית, לביידן 77%. נו, הם מתבוללים. ינון, אם אתה חושב שכל יהודי ארצות הברית, אתה מכנה אותם בשמות ומתבוללים דברים כאלה, אלה האחים שלנו קודם כל, ב' הם הערובה הקיומית שלנו. אל תזלזל ביהודי ארצות הברית, אל תשים מבטחך באבנגליסטים כאלה דברים. יהודי ארצות הברית זה האחים שלנו וצריך להקשיב גם להם. יהודי ארצות הברית אחים שלנו, אין ספק, גם יהודי ספרד וכל יהודים באשר גם אתה אח שלי. אין קשר בין הדברים. אנחנו יכולים להיות גם חלוקים בין אחים. אתה יודע, שלי יחימוביץ' מזכירה לי את הטעו עם הקרס והבירה שיושב בבית ואומר, בוא נה, רונלדו הזה לא יודע ליוות. בוא נה, בחיית שלי, באמת. אבל אתה יודע, זה כל כך כאילו, אתה יודע, במשך 4 שנים אמרו לנו שאסור לתפוס צד מפלגתי, ואסור, צריך להיות אובייקטיביים לגבי ארצות הברית. פתאום אני רואה כל חברי הכנסת יש תקשורת. חוגגים, לא רק היא, כל חברי הכנסת לא, אבל מה שהכי מדהים... אסור לתפוס צד, פתאום... לא, אבל הכי מדהים שהם עושים נזק, כן? נתניהו עוד לא ברך, מודדים לו זמן, הוא לא ברך, רגע, הוא כן ברך, הוא לא אמר את השם המשולש. אני צריך לנו את זה שמודד לו זמן, בוא נתחיל מזה. כי זה דבר, כי הוא עשה נזק אדיר ליחסי ישראל והדמוקרטיה. עד עכשיו אגב, הוא לא ברך את ביידן לניצחונו, הוא ברך אותו על מה שהוא אמר. זה מזכיר לי שיאיר לפיד אמר לנתניהו, אתה לא מבין את אמריקה, בוא נראה את נתניהו, בבקשה. אני רוצה לפתוח בברכות לג'ו ביידן ולקמלה האריס. יש לי קשר אישי ארוך וחם עם ג'ו ביידן, קרוב ל-40 שנה, ואני מכיר אותו כידיד גדול של מדינת ישראל. אני בטוח שנמשיך לעבוד עם שניהם כדי להמשיך ולחזק את הברית המיוחדת בין ישראל לארצות הברית. בשמי ובשם כל אזרחי ישראל, אני מודה שוב לנשיא טראמפ על הידידות הגדולה שהוא הראה למדינת ישראל, וגם לי באופן אישי. קודם כל, הכרת הטוב, יפה, לא שוכח את דונלד שלנו, יצא גבר איתנו, הכרת הטוב, אנחנו פה לא זורקים אנשים לשיחים, ולא תוקעים סכינים בגב, ומאוד בזהירות, בזמן הנכון, נותן הודעה לתקשורת, מברך את ג'ו ביידן. מה קרה? מה ניסרתם כל כך? אני לא מבין על מה הוא בירך אותו, הרי הוא אמר, אני מברך את ג'ו ביידן ואת קמלה האריס, הוא לא אומר על מה? על מה הוא ברך אותו? עכשיו הוא לא אומר, הוא חושש שטראמפ עם ההזיות שלו, שהוא בכל זאת ניצח ומשהו כזה, הוא חושש להגיד את זה לנתניהו. קודם כל זה עוד לא סגור. כי הוא סניף של... זה סגור נעול. לא, זה לא. סגור נעול. זה לא. רק בהזיות של ריקלין ושל טראמפ, שמה זה לא סגור. שמה, יפה, בסדר, אתה אמרת. אגב, אנחנו דיברנו על זה שכן, אמרנו שצריך להיות להיזהר, להיות גם עם הרפובליקנים וגם עם הדמוקרטים, ואז אמרת שלי יחימוביץ' היא עיתונאית. אני מזכירה שאורנה ברביבאי היא חברת כנסת, בסדר? היא לא רואה ממשלה. ויש עתיד, אוקיי, והיא אמרה גם ציוץ באותו לשון כמו שלי יחימוביץ'. זה ממש ממש כאילו, זה הזיה שעכשיו, כל מה שאסור לנו מותר להם, כל מה שמותר לנו אסור להם. רווילגים. לא, אבל זה הזיה. באמת, בכל הכבוד, אתם כולכם תפסתם בו צד במשך 4 שנים, זלזלתם בכל דבר. אני בתוכנית הזאת ראיתי איך אתם מזלזלים בג'ו ביידן, כל מיני דברים, הראיתם כל הדברים כאלה. חלילה, ממש לא חלילה. הארכיון נמצא, וכל הכבוד, אמרה אורנה ברביבאי, כן, יש, בישראל נוצרה עכשיו סיטואציה שבה הימין הישראלי כולו, לטראמפיזם אפילו, לא למפלגה הרפובליקאית, והשמאל הישראלי, מה שנשאר ממנו, הרבה יותר מהדמוקרטיה. הוא היה רע מאוד בישראל. סליחה, רגע. אוהבים את אוהבינו ושונאים את שונאינו. זה תכונה בסיסית, לא יודע. הוא הכיר בעירויים בגולן, הכיר בירושלים, תקע את הפלסטינים, עשה איתנו שלום עם הערבים. מה יותר מזה? אתם עוד פעם חוזרים להזיות שלכם, לעם המומצא שלכם, למדינה המומצאת שלכם, להסכמים עם האיראנים שלכם, ואנחנו לא נהיה עם ההזיות שלכם. היא חובה ציונית, לא בגלל הפלסטינים, בגלל עם ישראל. אני רוצה להקביל שוב
בין מה שקורה פה בישראל לבין מה שקורה בארצות הברית. אי אפשר להתעלם מזה. אתם זוכרים שהיה את גירוש גוש קטיף? הסיתו את כל העם בישראל ואמרו לו, אם יפנו את המתנחלים, יהיה מלחמת אחים, ויהיה מלחמה באש חיה. אתם זוכרים את כל הדיבורים האלו? ובסוף מה אנחנו רואים? שהימין התפנה יפה מאוד, שרו תפילה לעני בבית הכנסת, מה שנקרא תפילה לעני ולאופוזיציה. טוב, תראו לי לסיום הקטע הזה של אמריקה, לפני שאנחנו יוצאים באותו תראו קטע אחד, בבקשה, אני רוצה לשמוע את תגובתכם. קונטרול על דלית. מול הבית הלבן, שמחים, רוקדים, הערב יורד על וושינגטון, שם זה הבית הלבן. ריקודים ברחובות. שמח אצלך גיל, וכל הכבוד לך שאתה מצטרף, מרשים ביותר, ורק בשביל זה אנחנו נשאר עם התמונות האלה עוד כמה שניות, וזה מאוד. אני רואה את זה מאוד בחומרה, אני חושב שזה לא תפקיד של עיתונאי לרקוד ככה, אני חושב שזה לא בסדר, זה עיתונאי, זה קודם כל, זה תפקיד, אתה בדמות שלך, אתה בערכים שלך, העיתונאים, מעל הכל, וזה לא בסדר. אבל שישימו את הקליפ שלך וריקלין, זה חובה. אני חייב לומר משהו על זה, מה שקרה בשבוע האחרון בארצות הברית, זה שאנשים הלכו ומגנו את החנויות שלהם, לא בגלל שביידן, שחשו שביידן ינצח, אלא בגלל שחשו שאם טראמפ ינצח, הם ילכו שמה והם יפרצו במלחמת אחים. אנשים תלו על החנויות שלהם, ברור, כשמאלנים. של אנטיפה, כדי שהבוזזים לא יפרצו להם את החנויות. זה אבן יסוד לדמוקרטיה בגלל זה. אבל הנה, אתה רואה, השמאל זכה שם בבחירות, ואין אלימות, האלימות תעבור כולה למזרח התיכון. כפי שהיה עם אובמה, בא, אמר לנו שצריך דמוקרטיה, ושתף את כל המזרח התיכון בדם. אבל הוא היה יום שבו נפתחו חנויות הרחוב, ואני קוראת מפה לעם ישראל באמת להיזהר. לא יכול להיות שוטר ופקח בכל מקום, אז שימו לב, המגבלות של חנויות הרחוב זה 4 אנשים בתוך החנות, לא להתקהל. הפתיחה הזאת היא פתיחה שנעשית כיום כשמדדי התחלואה בעלייה, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו שומרים את המצב הזה בצורה שאנחנו לא מגיעים ל איבוד שליטה על המגפה הזאת. טוב, זה לא עובד. אתה פותח, יש קורונה, זה נורא פשוט. עכשיו פותחים חנויות כי יש לחצים ואנשים קורסים, אבל המחיר הוא שיש קורונה, ואנחנו באים. וגם, אפשר להגיד עוד דבר? בבקשה. קודם כל, זה נכון, זו טעות חמורה. הלכתם איזשהו מתווה, תהיו נוקשים לגביו. אל תעשו, עכשיו יש לחצים ופחות נסות וכאלה דברים, ולפתוח יותר מהר וכל הדברים האלה. לכו עם המודל, כי הנה כבר היום עברנו למקדם הדבקה אחד, שזה אומר התפרצות אוטוטו, מאוד מסוכן, וגם, אתה יודע, אפרופו וושינגטון, שהייתי שם לפני שבועיים, אין שם מצב שחייבים ללכת עם מסכה, זה וולונטרי, רק בתוך מבנים. כולם עוטים מסכה, אני היום מסתובב בתל אביב, אתה הולך לאיזה מקום שמוכר בטייקאווי, המוכרים לא עם מסכות. פשוט אנשים פה הזויים, הזויים, יש פה מחלה מסוכנת, באמת, לא לכולם היא מסוכנת, אבל אתה לא יודע, זה כמו רולטה רוסית, וזה מסכן גם את ההורים שלנו. אני מתרשם שאנשים הולכים עם מסכות, לא התרשם. אני אומר לך שזה לא המצב. הולכים, אבל לא ב-100%. זה לא המצב. מה קורה בחדרה? פה, אצלנו הרוב עם מסכות, חדרה זה גם אצלנו הרוב. חתך סוציו-אקונומי. אבל מספיק גם המעטים שלו. נכון, יש את המעטים, ופה נכנס לתפקיד של השלטון, עם כל הכבוד. השלטון לא צריך לעשות מה שהעם רוצה. נכון. הוא צריך לעשות, כמובן, במסגרת הבחירות שהוא רץ על מצב מסוים, אבל אם הוא מבין שההדבקה היא משהו מסוכן, לבוא ולהגיד, חבר'ה, עם כל הרצון לפתוח, למצוא את הפיצוי, למצוא את המתווה, וקודם כל לעצור את ההדבקה, כי זה הדבר שהכי כרגע דחוף. אבל אנחנו לא מצליחים לעצור את ההדבקה, בואו. עצרנו, למה? עצרנו, בסדר, רק בסגר. למה אי אפשר להתליח? רגע, לא לי לדבר, זה מאוד לא מנומס מצדכם, בבקשה. וגם ירסה. חנויות יעברו לאינטרנטי. ללי דרי, בבקשה. אני חושבת, לא, כולם מדברים כבר על סגר שלישי, וזה מדכא בעיניי. בגלל זה, בגלל שאנשים, סליחה, ישראלים, אני מאוד מאוד, נהנית מאוד מזה שאנחנו לבנטינים, בסדר? אנחנו לא כאלה בוקים כמו השוויצרים, אבל בואו, בוקים, סליחה. בוקים. בוקים או בוקים? בוקים. בוקים, סליחה. כן. אבל בואו, כאילו, תהיו מרציניים, אנחנו אומרים לכם, זה לא כזה מסובך. אבל למה הממשלה לא עומדת בלחצים? למה היא לא יכולה לעבור בלחצים? למה הממשלה לא עומדת? צודק, לבמה אחוז. אומורפית, כי היא לא קשורה עכשיו למצב, היא לא מתכתבת עם המציאות, אני חושב שהמנהיגות אחראית צריכה לצאת ולהגיד לציבור בעזרת השם יהיה סגר שלישי, ואם לא תימצא תרופה... מדברים על חנוכה כבר. נכון, ואם לא תימצא תרופה עד יולי-אוגוסט, כמו שמדברים, יכול להיות שגם יהיה סגר... טוב, אגב, אני רוצה להראות לכם פרופסור ערן סגל ממכון ויצמן, שהוא אומר מקדם ההדבקה ממשיך להיות שונה בין מגזרים, מעל 1 במגזר הערבי, 0.95 במגזר הכללי, ו-0.69 במגזר החרדי. מה קורה פה, תגידו לי? המגזר הערבי כרגע מהווה 41% מסך התחלואה. הירידה במגזר החרדי נראית אמיתית, כי היא באה לידי ביטוי גם במאושפזים חרדים. אז יש פה שני דברים. אחד זה הנס של המגזר
החרדי, לא יודע, אולי זה הרב קניבסקי עשה שם ניסים בשמיים, עשה פה כל מיני עניינים. או חסינות עדר. זה דבר אחד. והמגזר הערבי, וזה כמובן, אורי, אתה יודע, שכמו שהתנפלו על המגזר החרדי, אף אחד לא מתנפל על המגזר החרדי, כי אסור לדבר על הערבים, שיש שם 41% עכשיו מהתחלואה. מי אמר שאסור לדבר על הערבים? מי אמר? מי אמר? המרד הערבי כמו שהיה המרד החרדי? קודם כל היו בהחלט כותרות, וזה לא עניין, אני לא רודף אחרי כותרות. כל מגזר שעושה דין לעצמו, במיוחד אם זה מגזרי... די, נו, תפסיק להתאמן, באמת. אני ממש לא מתאמן. לא, כי מה, מדברים פה על המגזר הערבי כמו שדיברו על המגזר החרדי? חלאס עם ההבדל. כאילו, ההתאממות הזאת, זה דבר מדהים. כי אתה מקשיב לאיימן עודה, אתה מקשיב לאחמד טיבי, אתה מקשיב לאנשים האלה, הם קוראים נגד הדבר הזה. אתה שומע את המנהיגות החרדית, אתה שומע אותה קוראת בעצם להפר את ההנחיות. פה ההבדל. מבחינת ההפרה, כל אחד, אני עכשיו התחלתי בלדבר את תל אביב. די, די, לא, אתה יודע מה, אתה יודע, אבל היו כאלה שלא. אורי, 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 תקשיב, תקשיב, זה האיפה ואיפה הזאת. אתה מכיר מנהיג ערבי אחד שאומר לא? אורי, שנייה, האיפה ואיפה התקשורתית הזאת היא חרפה. אבל לפחות ממך אני מצפה להיות הגון ולהגיד את הצודק, זה המצב. שמה, תראה לי אדם אחד, מנהיג ערבי אחד. לא, להתייחסות התקשורתית. אבל כל הזמן הראו את החתונות אצל הערבים. לא, באמת, כן, כל הזמן הראו. טוב, הבנתי, לא נצא ראש. גרוטו התפטר, סגן המנכ״ל התפטר. דעתכם, שברו אותו, לא שברו אותו. בורחים מהספינה הטובה. הבן אדם עייף כבר חודשים, בסדר? הוא נראה עייף. רופף, רופף, הצבא רופפים. לא, וגם בכנסת צועקים עליו, זועקים עליו. הוא מקבל את כל מה שגמזו לא קיבל, אז הוא קיבל על הראש. זה שוחק, אבל לא עוזבים את, לא יודעת, לי נראה שלא עוזבים את הספינה. אם זה היה סגן אלוף שהיה עוזב את המערכה באמצע מלחמה, כולם היו זועקים. ופה זה נראה לי קצת תמוע שסגן מנכ״ל, כשאין מנכ״ל כרגע, נראה לי קצת תמוע. אני חושב שאני מבין את אנשי משרד הבריאות שמתפטרים ולא עומדים בלחצים, כי יש כל הזמן באוויר איזושהי מחשבה שיש פתרונות קסם. אל תעשו סגר, כן תעשו סגר, נעשה סגר, ירד התחלואה, אנשים ימותו כי אין פרנסה, וזה גם כן פיקוח נפש במצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו. ולכן מה שאני אומר, תפסיקו להשוות לאוסטרליה. אני ראיתי ציוץ של נפתלי בנט שהוא משווה לאוסטרליה. באוסטרליה בן אדם יצא מהבית, כמעט ירו בו בראש, 5,000 דולר. מי שרוצה להפגין, עוצרים אותו. מה זה? שני אנשים לא יכלו להיפגש ברחובות. תודה רבה, דרור קפח. תשימו לב, אהבתי את ה... באולפנים בטלוויזיות מותר רק להתגאות כשיש הרבה נשים. אבל אני, סליחו, אני כזה דביל, לא יוצלח, שאני אוהב שהשמות פה זה קפח, דרי, זקי, רק קרומבי הורס לי את הפאנל הזה. מגל, מה זה מגל? זה לא קורה, מגל זה ממרוקו. זה לא קורה בשום אולפן אחר, כן? אנחנו היו פה הכי הרבה מזרחים ספרדים והכי הרבה דוסים מכל הספקטרום באולפן הזה, ואנחנו מרגישים שאנחנו גאים בכך. תהיו איתנו, אוהב. היוש, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10 ואנחנו ממשיכים. היום שוחחתי עם מישהו בפרקליטות שהוא אמר לי שליאת בן ארי קיבלה בעצם עברה שהיא לא יכולה לעבור ועדת איתור בגלל העבירות הבנייה. אגב, גם במושב חירות, שזה בעיקר מה ששמים על עבירות שנמשכות 16 שנה ואי אפשר לבטל אותם, לא תעברי ועדת איתור, את זה אנחנו לא יכולים לאשר. זה לא כמו הסיפור הזה, ומי שיצא מחדר חקירות... טוב, ליאת בן ארי הודיעה שהיא לא תתמודד על תפקיד פרקליט המדינה. הבנתי שכבר יש כל מיני מועמדים מטעם עצמה או מטעם אחרים, אבל ליאת בן ארי, בעקבות כל הפרשה וכל הסיפור הזה, זהו, זה נגמר, כן? היא פרקליטת המדינה כבר לא תהיה. דרור, בבקשה. תראה, האמת, אני לא יודע למה היא צריכה להתפטר, יש לה את חזקת החפות כמו שיש לנתניהו, אנחנו עקביים בעניין הזה. אבל תראה מה זה המשפטוקרטיה, איך היא חרף פיפיות על אותם אנשים שהמציאו את כל הסדרי עולם האלה, שאמרו שיש לך חשש, אתה לא יכול לתפקד. הנה, תוכלית הדסה שבישלת. אנחנו רואים פה עכשיו את מה שכל הזמן אמרו, זה יותר ממה שזה המשפט של נתניהו, זה המשפט של הפרקליטות, לא פחות משל נתניהו, ולכן גם כן הפרקליטות שמה על זה את כל יוקרתה, וגם מבחינת הפרקליטים, לא משנה אם זה נכון שהתפטרה רק בגלל זה, או שבאמת היא לא יכלה להגיש את עצמה לוועדת איתור, הפרקליטות שמה את כל היוקרה שלה על המשפט הזה, ומה שזה נותן תחושה, שמזמן זה כבר לא סיפור ענייני. אני, בסדר, אז ליאת בן ארי לא תהיה פרקליטת המדינה, אבל בינתיים כחול לבן מקדמת את המועמדים שלה, שהם מועמדים מאוד מאוד לא רצויים מבחינתי, בסדר? בניגוד להסכם הקואליציוני. בניגוד להסכם הקואליציוני. הסכם הקואליציוני את זה? בסדר, כן. גם זה שאין תקציב. עמוק מידה פעם משמות, אני יודע. דו-שנתי זה לא קשור, אה? לא, לפני זה חוק ההמרה, הפרו את החוק ההמרה. בקיצור, מה שרציתי לך. זה לא הפרה של החוק. למה אתה מזלזל בחוק ההמרה? בכלל, אני בעוד בעדו. יורו מפלגה שלי. לא עניין של בעדו, עניין של הפרו או לא הפרו. כן.
גללי, בבקשה. בקיצור, אז הם ממשיכים, לקדם מועמדים לפרקליטות המדינה ובניגוד להסכם הקואליציוני, אבל את זה סולחים להם, ואף אחד לא מזכיר את זה, חוץ מכמובן ערוץ 20 והערוצים הימניים, וזאת חרפה. אנחנו מרכז. אנחנו ערוץ מרכזי. כן, ברור. מרכז החופשי. כן, כמובן. בקיצור, אנחנו הולכים לבחירות. קודם כל, ברכות לערוץ 20, הנה, זה הישג עיתונאי של ערוץ 20, נכון? לדעתי זה יצא מפה. בועז הביא את זה לדעתי. אני לא יכול לתת יותר מדי מחמאות לבועז, כי הוא דיבר על השטויות, באמת, הוא צריך להתנצל, והגיע הזמן שהוא יתנצל על השטויות שהוא אמר עליי. טוב, בוא, אנחנו לא יודעים מה בועז אמר, מה לא אמר, אל תכניס אותנו פה לפינות ביניכם. הוא יודע. תודה, אוהב, לא, זה היה, זה היה בטוויטר. בסדר, כן. בוא, לא הכל אנחנו רואים בטוויטר, כן. איך, הדברים שקשורים בי, אתה, אין לך, איך זה נקרא, RSS, אורי זקי, באמת, מה קורה? ינון. אליעד בן ארי, אני כבר אמרתי את זה פה בשידור, עצם זה שהיה לה בעיות שקשורות בנושא הכלכלי, מובהק שבו עליו היא אחראית, זה באמת בעייתי, זה באמת באמת בעייתי. אני לא חושב שאתה מועמדת מובילה לפרקליט המדינה, בכל מקרה, מי שמקדם את המועמדים שם זה היועץ המשפטי לממשלה. לא, שאתה מועמדת מובילה, לא? לא, מומי למברגר הוא המועמד המוביל של, מנדלבליט, וכנראה שהוא ישים עליו את כובד משקלו, אבל אליעד בן ארי, זה לא קשור בכלל לתיקי נתניהו, אם יש לה עבירה בנייה כזאת או אחרת. תגיד לי, אבל אתה לא חושב שיש פה בעיה שמנדלבליט מעורב בתוך הדבר הזה כשיש תיק שעדיין לא סגור? למה בכלל חייב אנחנו... ויש שם כל ההקלטות שלו וכל הסיפורים? זה בדיוק, זה כמו שעשו לקלינטון עם המיילים. אין פה שום דבר, אין כלום. אין לו תיק שלא סגור. אין כלום. יש לו, לא נתנו לו עילה דווקא בגלל שהוא עומד בראש המערכת, זה הכל. עילת סגירה, לא עצם התיק לא סגור. השאלה היא למה הוא חייב לבוא מתוך הפרקליטות? למה אפשר לפתוח את המכרז? לא, לא, אז יש מועמדים בחוץ גם. בתחום, יש מועמדים בחוץ, כן. למה אנחנו מעבירים את למברגר? אבל אתה מתעלם ממה שזה חושף, זה חושף פה שהכל פה רקוב ומסריח. מה רשום ומסריח? שום דבר ענייני כבר בפרקליטות. אגב, כל אדם אחר, עבירת בנייה הזאת, עבירת בנייה מינורית. אבל היא כן צריכה להיות יותר קדושה מהפיפיור. זה נכון. נמשיך בבקשה. תודה. טוב, מה מתברר? שכל מיני חשבונות איראניים עודדו הגעה למסיבות פרטיות האלה של הדגלים השחורים נגד נתניהו בבלפור. וזהו, אז תיזהר, הליכוד צייץ את זה, נתניהו צייץ את זה, הם עכשיו מאיימים בתביעה, בצדק. זה לא בסדר, לא. מה בסדר? מה כאילו, מה לא כי, נכון? כי מה שציצו... פייסבוק דיווחה את זה מטעם מקורות ב-FBI, מה כאילו, הנה הליכוד, רעידת אדמה איראנית מעודדת בסדר את הפגנות השמאל של הדגלים השחורים בישראל להפיל את ראש הממשלה נתניהו, כך חשפה עם חברת פייסבוק בדוח רשמי. איראן השתמשה ברשתות חברתיות כדי לתדלק את ההפגנות השמאל נגד ראש הממשלה נתניהו. הנה, פה החלק הזה, פה זה הדיבה. זו דיבה מסוכנת של אדם לא אחראי. מישהו צריך להגיד לנתניהו שטראמפ על הדברים האלה הפסיד את הבחירות. הוא חייב להתעשת, הוא חייב להיות יותר ביידן, כי הוא הפסיד את הבחירות אותו, בלי קשר לתיקים נגדו. יקיריי, אתה יודע טוב מאוד, היו הרי בעבר דברים אחרים, מאזור של פוטין, נושאים ימניים וכאלה דברים. אבל מה יש להתווכח על זה? אם היו חשבונות איראן, אז צריך להגיד טוב מאוד שאם היו דברים כאלה, המחאה נגד... אני נסעתי השבוע... אתה לא מרגיש רבי נועה שאתה נמצא איתם באותו צעד אורי? מההורים שלי מחיפה לכיוון תל אביב, עשרות אנשים, מאות אנשים על כל גשר וגשר, המחאה נגד נתניהו, היא אימא של האותם. זה דואך, זה דואך. הניסיון שלכם... זה דואך, זה דואך. זה מראה את הפחד שלכם בעיניים. תראה כמה יהודים בבלפור. נתניהו ימשיך ככה, נגמור כמו טראמפ. תודה. מה זה סותר את המעורבות האיראנית? אחלה, יש הפגנה ואיראנית. יש מעורבות איראנית. אתה יודע כמה... אורי, נכון? נכון, וגם זה לא בסדר. אני רק שואל, תודה, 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 אוהב, תודה. אורי, איפה תחקיר הבוטים? היה לנו תחקיר בוטים לפני חודש. נו, אורי, תודה. אתה פתאום מקל ראש. אני רק, אבל אתה יודע מה מצפה? אתה טוען שמפעילים אותם? אורי, די. הדגלים השחורים. לא, דיברת, מספיק. אני טוען שאם יש מעורבות איראנית לימין או לשמאל, היא פסולה. בזה אני מקווה שאנחנו מסכימים. ברור. אני רק שואל משהו אחר. מה אתם מזועזעים מכמה בוטים איראנים? אני מזועזע מהתגובה של הליכוד. שמתערבים, שנייה, אני שואל עכשיו את ינון. אני שואל, מה אתם מזועזעים מכמה בוטים איראנים שמתערבים פה, כשיש פה ממשלות זרות, שיש פה כספים? תראה, אגב, הקריקטורה שערוץ 20 היום העלה באתר שלו, שרואים את המפגין נמלך עם מי זה שם, החמאסניק או משהו, כולם שמחים שאיראני, שביידן... וזה נראה לך סבבה. לא יודע, אני שואל אותך.
אני אומר לך, זאת הקריקטורה. זה נראה לי הסתה, מארץ ההסתות. הסתה? כן, אתה שם פה כביכול שמאלנים, משקפיים וכל זה. אגב, תשימו אותי פעם באש, יראה כמו שמאלני. אבל אורי, שאתה לא דוגמה. אתה לא דוגמה. ושמים אותו עם החבר של ביבי, עם החמאס, שמקבל ממנו כל מיני כסף. אבל אורי, זה כאילו... אבל זה שאתה אומר שהוא חבר של ביבי זה לא הסתה. זו האמת. זה שבקריקטורה עושים שהוא חבר של שמאלני, זו הסתה. שאתה אומר ככה. מי שמממן אורי, אבל שאני לא... בבקשה. בעיירה היהודית, כשהייתה אנטישמיות, היום אומרים שאם יש שאלה קשה, באמת לא יודעים להחליט, הולכים שואלים גוי ועושים הפוך. אנחנו יודעים שמה שטוב לאיראנים לא טוב לנו. כשאני הייתי ילד ב-96, הלכנו באמצע הלילה, הדבקנו שלטים, נתניהו טוב ליהודים. מי שראה אפילו בערוץ 10, סדרה של ברק רביד, נתניהו איש ערב, רואים איך נתניהו הולך ומערבב בכל מדינות ערב, והוא הולך, עושה כוחות, עושה בריתות עם הכוחות השפויים במדינות הערביות המתונות, ללכת נגד ציר הרשע של איראן. אם באמת, באינטגריטי האמיתי, הבסיסי שלך, לא מפריע לך להיות עם האיראנים באותו צד, אז אני לא יודע כבר מה יכול להפריע לך. ואתה יחד עם פוטין באותו צד, ואתה יחד עם ארדואן באותו צד. אין מה להשוות בין פוטין והאיראנים, בוא. סליחה, פוטין מסכן את שלום העולם. פוטין מאיים להשמיד את מדינת ישראל. פוטין, בוא, אתה איתי. הוא מחמש את כל הדברים הכי גרועים. איבדת את זה לגמרי. בוודאי שהוא בציר הרשע. איבדת את זה לגמרי. הוא מוביל ציר הרשע. תראו לי סרטון אחד נוסף בהפגנות שנראה משהו. 72 שנה אנחנו עובדים, 72 שנה אתם מתפעלים, 72 שנה אנחנו נותנים לכם כסף. 72 שנה אנחנו הולכים לצובה, 72 שנה אנחנו לא משלמים ארנונה, 72 שנה אתם רוצים לגבות, אנחנו רוצים לגבות. לא, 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 איפה שאתם נמצאים, העיר ענייה ומסכנה. כל מקום שאתם נמצאים, העיר ענייה. אני כחרדי מזדעזע, כי אני חווה את זה וחוויתי את זה כל כך הרבה פעמים. כמה פעמים שמעתי את ההשפלות האלו, אפילו בתור נער, שהייתי מסתובב בכל מיני ערים, הולך לבקר את הדורים בקריית אונו, בקריית אונו, ואומרים לי, אתם משתמטים ולא משלמים מיסים. האמת היא שלמשל, בן אדם כמוני, שאני משלם מיסים, תאמין לי, משלם אותם בכאב רב, אבל משלם אותם ועשרות אלפי שקלים. כולנו, כן. כן, כולנו. השוטר ואז הזה... אני שולח את הילד שלי למוסד שלא ממומן, בגלל שמתערבים לי, הוא לא לומד ליבה, הוא כן לומד ליבה, תלמד חשבון איך שאנחנו רוצים. אני רוצה שהילד שלי ילמד חשבון איך שמתאים לי. למה אתם לא מתערבים אותי? לא, סליחה. ולמה אתם מתערבים לי בתכנים? עד עכשיו הייתי איתך. למה אתם מתערבים לי בתכנים? בוודאי, כי יש משרד חינוך, יש חוק במדינה. עזוב, עזוב את זה, נו, בוא, דבר על אנשים, מדברים לאנשים. אנשים מדברים לאנשים. תשמע רגע. זה חלק מהסתה. בושה וחרפה. בושה וחרפה. שההתנסות הזאת אינה במקומה. היא חלק מהשיח במדינת ישראל, ולכן השמאל מפסיד, אורי. שהוא דפוק לך, עזוב שמאל והימין לא מדבר. ואתה יודע, אני יום אחד נוסע בקרוע שלי, ליד מונית, מזרחי אח שלי, אומר לאיזה אחד שם, סתם, לא יודע, הוא הפריע לו בכביש, חבל שלא שרפו אתכם בגזי. גועל נפש. אבל ככה אנשים מדברים בישראל. לא, לא כולם. שיחליט אגב, הגזים זה גזים ולשרוף זה לשרוף, זה לא אותם דברים. יאללה, פרסומות ונמשיך אחר כך. טוב, אפרופו, אלן, אפרופו טראמפ, מתברר שהוא הולך עכשיו, יש דיווח בוואלה שהוא הולך לעשות סנקציות על איראן הרבה יותר משמעותיות עד שהוא יוצא מהתפקיד. זה גבר. זה גבר. סליחה שאני אומר את זה, זה לא פוליטיקלי קורקט, אבל בכל זאת אני אגיד את זה, זה גבר. תודה. שאלנו בעלי זכות בחירה המגדירים את עצמם כמצביעי מרכז וימין, למי היו מצביעים לו היו נערכות היום בחירות לכנסת. באפשרות הראשונה שבה הבית היהודי, האיחוד הלאומי, עוצמה יהודית ונועם רצות ברשימה מאוחדת, הליכוד זוכה ל-23% מקולות המצביעים, ימינה זוכה ל-20%, ש"ס עם 6%, הרשימה המאוחדת של מפלגות הציונות הדתית מקבלת 5%, יהדות התורה עם 4%, דרך ארץ עם 1% בלבד. 41% לא בחרו באף אחת מהאפשרויות. טוב, זה הימין. ללי, את רוצה להיות ראשונה להגיב על זה? אני רוצה להגיד, כן, שאם אנחנו מחברים את הר המור ומרכז הרב ואת כל הזה ואת נועם, אנחנו מגיעים ל-5%. בוא, הבעיה היא איפה הם ילכו. אגב, זה באחוזים היה, לא מנדטים, כן? בסדר, איפה הם ילכו? אחד זה לא ברור, 5% זה לא, לא נראה לי שזה עובר את אחוז החסימה, לא בטוח. לא, לא, בטח, שזה מנדטים, שזה מנדטים. לא, בסדר, אבל זה מצביע ימין. זה מצביע ימין, אבל זה גם לא בטוח לאן ימינה ילך. אם בנט ילך עם הציונות הדתית, מה יקרה?
יקרה עם זה? האם הוא כן יקבל את כל ה-20 ומשהו מנדטים שהוא הבטיח, או שהוא יאבד את הבייס של הכחול לבן שרוצה לעבור אליו, או הפוך? ואם הוא לא ילך איתם, מה יקרה? האם יש סיכוי שלא יעברו את החתימה? הסיפור הגדול הוא סמוטריץ'. אם סמוטריץ' לא יהיה בימינה וילך לבד, ואז הוא יכול להביא איזה... אם סמוטריץ' יהיה בראש, כולם אחריו, אז באמת יש להם סיכוי, וזה באמת המהלך הנכון. הפוך, זה מראה שאין להם סיכוי. היא צודקת, זה פחות מאחוז חסימה. לא, לא. מה פתאום, 5% זה סיבה מנדטית. לא דובר פה על סמוטריץ'. אמרו איחוד הלאומי, איחוד הלאומי זה סמוטריץ'. בסדר, השאלה מי עומד שם בראש. השאלה מי עומד בראש. כי לא בדיוק שכולם מדברים על משבר המנהיגות, המשבר הפוליטי במדינת ישראל. כן ליברמן, לא ליברמן, זה לא נכון. גם ב-2015 ליברמן לא הצטרף, רק מה, היה מימין לליכוד שתי מפלגות ימין, גם כחלון וגם האיחוד הלאומי, ימינה, מימין לליכוד, לא משנה, היה בגוש הימין, בסדר? לצד הליכוד, היה שתי מפלגות ימין, ולכן עברו, תמיד שהליכוד התמודד לבד ומימינו רק האיחוד הלאומי, הוא לא הצליח להרכיב ממשלה, ולכן סמוטריץ' צריך לרוץ לבד עם חרדלים, הוא רק מבריח לבנט קולות. אני לא מסכים איתך בכלל. לא מסכים איתך, אני חושב שזה מעולה שהוא רץ עם נפתלי, נותן לו עומק, נותן לו מרחב של דעות. בסדר, אבל הוא מבריח אחרים, הוא מבריח באמת, מתוך מישהו שמתבונן מבחוץ. הגיע הזמן שהציונות הדתית תפסיק שתהיה לה מפלגה. אני חושב שמה שבנט עושה לה זה מהלך נכון, שמוציא אותה מהמגזריות. הגיע הזמן אין צורך להתבלגע כזאת. ועדיין, בכל מערכת בחירות, איך השתיים שלושה מנדטים הולכים לאיבוד. אמרת דבר נכון, רק שמפית את זה טיפה בצורה שונה. אם הימין רוצה באמת להשיג רוב מעל 60, הוא חייב מפלגת ימין לייט כזאת, סטייל כולנו לא היה מימין לליכוד. כלכלית. הוא היה, לא משנה, כלכלית, שהוא יתפס ימין לייט. שליש מהמצביעים לא היו בכלל מהמרכז שמאל. בדיוק, שייקח אנשים מכחול לבן. עוד משהו מימין לליכוד, אני כבר לא רואה. לא, שזה יכול להיות בנט וסמוטריץ' שרוצים ימין אידיאולוגי. בנט יכול לספר עד מחר, הוא לא יהיה ימין. אם נתניהו לא היה שותה לבנט 1,430 קולות, היום היינו בעיצומה של ממשלת ימין חזקה, קואליציית ימין. בנט, עזוב, אי אפשר לשקר את הציבור, אני אומר את זה גם בשמאל, אבל גם לימין. בנט תמיד יישאר מימין על הליכוד. צריך איזה מפלגת סטייל כולנו כזאת. הרבה יותר אנשי מרכז חושבים להצביע לבנט. מחר יבואו מרצ, יגידו להם, תראו מה בנט מציע ויבילו אותם, כמו שעשו אז לפייגלין. עזוב, צריך איזה מפלגה שבאמת תתפס כמפלגת מרכז כזאת, מרכז ימין, ימין לייט, סטייל כולנו. ואז מפלגה דתית לאומית? וגם מפלגה דתית לאומית. בנט ושותפיו, אוקיי, כמו עכשיו. בנט ושות. בדיוק, הליכוד. המטרה שלנו בדביעות האלה זה להגיע מן הפרט אל הכלל. זה לא הכוונה שיהודי פלוני, יהודי אלמוני יקבלו פה 5,000 שקל, פה 10,000 שקל על התנהלות לא חוקית של המשטרה כנגדם במצעד הגאווה. זה חשוב בפני עצמו, זה חשוב להם, אבל ברמה הארגונית אנחנו חותרים לזה שיהיה מסה קריטית של תביעות, של אירועים שיציגו שיש פה פעולה לא חוקית ברמת העיקרון, על מנת שבסופו של דבר המשטרה תקצה מתחם שניתן לתת בו מחאה אפקטיבית נגד מצעד הגאווה. טוב, הסיפור הוא כזה, פיצוי של 10,000 שקלים לקטינים שנעצרו לשווא בחשד שיפגינו נגד מצעד הגאווה. זאת אומרת, המשטרה חשבה שהם יפגינו נגד מצעד הגאווה, עצרו אותם, נלקחו לתחנת לב הבירה, נחקרו בחשד להפרעה לסדר הציבורי במשך שעות, עכשיו מקבלים כל אחד 10,000 שקל. תקשיב, אני חושבת, אחד, עצרו אותם בגלל שהם נראו איך שהם נראו, קודם כל. דבר שני, מה שהוא אמר, הסיפה של הדברים שלו, אני ממש ממש בעד. שיעשו מתחם כדי רק למחאה הזאת, סגורה, שלא יהיה סכנה לציבור, שמי שחושש שיקרה איזה משהו כמו שקרה לשירה בנקי זיכרונה לברכה, לא יקרה דבר כזה. אבל אני שימה את השלב הפגנה הזאת, עם כל הכבוד, אם היו עושים את זה לשמאלנים, את יודעת מה היה קורה? אם היו עוצרים סתם שמאלנים על זה שהם הולכים להפגין בבלפור וחוקרים אותם במשך שעות, הייתם הופכים את העולם. שמאלנים לא רצחו מישהי עושים את זה כל הזמן, רגע, אז אני אומרת, יש פה סכנה, יש פה דברים מסוכנים, כן תציעו, תיתנו להם מתחם, שהם יוכלו להפגין ולמחות נגד מה שהם חושבים שהוא בעיה. מה, המתחם הוא בעצמו, כוננו מסכים. כל מילה שלה אני אומר פה נכון, אני מתאב את ההפגנות נגד מצד הלהט"ב, אני חושב שזה דבר שהוא נורא והיום, ויחד עם זאת, גם למי שמתנגד למצד הגאווה, מותר להפגין. לצערי הרב, כמו שאלי אומרת, היה את הרצח של שירה בנקי, זה דבר שהוא כישלון של המשטרה, כי אותו אדם שנעצר בכמה מצדים קודם, הוא זה שרצח. לא, הוא יצא מהכלא. בוא, מדובר בחולה נפש. מדובר בבן אדם לא בסדר. אני לא יודע. מה לא יודע? אבל אתם שמקדשים כל כך את זכות המחאה. הוא היה בחולה נפש, הוא לא היה. הוא היה בר. אבל עוצרים נערים. אבל אתה לא מקשיב לי. אני אומר, כל מילה שללי אמרה,
נכונה, אסור לעשות פרופיילינג, כלומר לעצור אדם לפי איך שהוא נראה. מותר להפגין גם נגד מצד הגאווה, ככל שאני מתנגד להפגנה הזאת. הדברים האלה, והמשטרה צריכה לעשות את העבודה שלה. תראה, זה מקרה קלאסי של פרופיילינג, זה ברור. אתה יודע מה, גם באיזשהו מקום אולי אפשר להבין את החשד, אבל עצרתם אותם, ניטרלתם אותם, הרחקתם אותם מהמקום, למה להחזיק אותם שעות? תחקור אותם שעה, תראה לאן פניהם מועדות, שחרר אותם. ואתה יודע מה הקטע? שיש פה מחנה שמקדש את זכות המחאה הדמוקרטית, עד כדי כך שבזמן מחאה שמשתוללת, לא משנה כמה אנשים ימותו וכמה הדבקות יהיו, הדבר הכי קדוש במדינת ישראל זה להפגין. אבל סליחה, אבל אני אומר לך את זה רגע, אני יושב לי אתך, אני אומר לך זה נכון, זה משטרה, זה משטרה, זה לא אני, זה משטרה. אבל יש פה משטרת מחשבות קלאסית. הגשתי הצעת חוק לקיצור תקופת הבחירות מ-90 ימים ל-45 ימים. בשנתיים האחרונות מדינת ישראל עברה כבר 3 מערכות בחירות ואנחנו בדרך למערכת בחירות רביעית. קיצור תקופת הבחירות עכשיו. זה חשוב וזה משמעותי משלוש סיבות. סיבה ראשונה, זה ימנע שיסוי ופילוג, זה יחסוך בהמון משאבים, זה יקל על משבר הקורונה, ובסופו של יום נקבל ממשלה טובה ויציבה. מה אתם אומרים? לקצר את תקופת הבחירות, 45 יום, לעשות את זה בזק, יאללה, אנחנו כבר כל כך הרבה בחירות, נעשה שבועיים ונגמור את הסיפור. אנחנו כבר 3 שנים במערכת בחירות, בוא, כאילו, קצת פרופורציות, דבר ראשון, דבר שני, זה לא יקרה, זה לא ייתכן, זה לא מספיק. כל הזה, החיית על מערכת הבחירות אמרה שזה לא מספיק זמן כדי להיערך, זה פשוט לא יקרה. אנחנו גם, נכון שמאסנו מאוד מאוד במערכות בחירות, זה נכון שזאת מערכת בחירות רביעית שהולכת לקרות אוטוטו, אבל אין מה לעשות, זה הדמוקרטיה, 45 ימים לדעתי זה לא יספיק וזה לא יקרה. אני ניהלתי 2 מערכות בחירות, בסבב ב' ובסבב ג'. בסופו של דבר, כל המהלך של מערכת הבחירות מתנקז לחודש אחד, בסופו של דבר, שאז קוראים הקמפיינים הגדולים, ומבזבזים הרבה כסף לפני, אבל ההצעה הזאת היא פופוליסטית, היא לא מעשית, למה? כי אתה לא יכול להגיד לחקים חודשיים לפני בחירות שיעבדו בכנסת, בוועדות הכנסת שהם צריכים ללכת, חודש וחצי. אני אומר, חודשיים לפני בחירות, הוא רוצה שרק חודש וחצי לפני ייצאו לפגרה, ואז יפזרו את הכנסת והתחילו לעבוד. אי אפשר להערך, עם דמוקרטיה יש לה מחירים, וחלק מהמחירים זה שאין מה לעשות, כשיש משבר חוקתי או משבר פוליטי וכל מיני דברים מהסוג הזה, זה המחיר של זה. שמע, אני לא רואה שום סיבה אחרת להגיש את ההצעות מלבד לקבל איזה כותרת, לא יודע מה, לקראת הפריימריז, או סתם לקבל כותרת. אין פריימריז. לא יודע מה, לקראת הוועדות, העיקר להיכנס את הכותרות. מה זה לעשות מערכת בחירות ב-45 יום? איך אפשר לעשות? ב-90 יום אנחנו בקושי עושים מערכת בחירות סדירה, אתה רוצה ב-45 יום? לא, בוא, חופרים לנו בראש 90 יום זה הרבה, זה לא שחסר פה ימים בחירות. לא, אבל צריך להתארגן. ראינו מה קרה בבחירות בארצות הברית, בואו, גם אנחנו, הגיע הזמן קצת לשדרג את השיטה. בבקשה, מרזקי, כן. קודם כל, מה שזה ייצור, אם עכשיו היו בשנה 3 מערכות בחירות, אז יהיו 7-10 מערכות בחירות, לא ישתנה המצב. הרי בסופו של דבר, לנתניהו אין מספיק, אין לגוש שלו רוב. זה משתנה, היום לפי הסקרים יש לו 66 מנדטים. שאלה אם זה ישפר אין לו רוב ולא יהיה לו רוב עוד פעם, ואז יהיו עוד פעם מערכות בחירות. אגב, יש הצעת חוק נוספת שתפסה כותרות היום, שרוצים לשים מצלמות בכל הקלפיות, אתה בעד או נגד? ברור שאני נגד. למה? כי זה נועד להפחיד מצביעים, זה בדיוק מה שסטייסי אברהמס עשתה בג'ורג'יה, וזה שחורים הפסיקו לפחד להצביע, מה שאתם רוצים לעשות לערבים. אתם רוצים שאתם יודעים למה ערבים ערבים מזייפים יותר? לא, זה לא קשור לזיוף. אז למה הבעיה של מצלעות דווקא של הערבים? במצביעים? אתה בספירה. הראש לא שם בנה בוער הכובע. שיהיו מצלעות בספירה. מה הבעיה? לא בהצבעה. כי ההצבעה נועדה. כי אם אתה חושב שהשבת, שמנהל לך גם את מערכת החינוך, איזה שבת? גם מסתכל לך האם ערך השוויון גובר על ערך המבצעיות? כאשר בוחנים את הספורט ההישגי, האם שוויוני היה ליצור קבוצות מעורבות של נשים וגברים בתחרויות ספורט? מרוץ שליחים מעורב באולימפיאדה? אפילו בתחרויות מגדריות ישנה הבחנה לפי קטגוריות של משקל? אז איך קורה שמול סיטואציות מסכנות חיים אנחנו מתעלמים מההבדלים? האם לא עדיף במקום להתעלם מההבדלים, להסתייע בהם? ודווקא בכך לייצר מתן הזדמנויות שווה לכל אחד ואחת לתרום לפי סגולותיו? כך שנועה תוכל לשרת ולתרום בתפקיד שמתאים לה, בצורה משמעותית ובטוחה, מבלי לפגוע בבריאותה. טוב, שוב אנחנו חוזרים, תראו, מחר יש דיון בבגץ על הבגץ, מה שנקרא, הלוחמות, 4 בנות שנופו מקורס טייס. נשים, אסור להגיד בנות כבר? אם זה גברים, זה נשים.
אתה אומר בנים? אז היה, אין לתאר. גם בנות אסור להגיד, לא יאמן. טוב, לא משנה. בקיצור, נשים רוצות להגיע לסיירות, ליחידות לוחמות וכדומה. תראו לי בבקשה ציוץ של רועי שרון, ראש מכינת צהלי הרבנית מיכל נגן, בתציר לבגץ, גיוס נשים לסיירות באופן מיידי וגורף, יסב נזק למתגייסות בהליכי המיון וההכשרה ולאורך השירות, מה שאפשר בשריון, צוות מגדרי, לא אפשרי ביחידה מיוחדת. אתה יודע שמפקד יחידה שאתה מכיר היטב, אני מניח שאתה מכיר אותו, עלם יוד, אני לא יודע מי זה יוד, אולי אתה יודע מי זה, שעכשיו סיים את הפיקוד על סיירת מטכ"ל, הצטרף לבגץ של הנשים האלה. לטובתן, אמר כן, אפשר בסיירת מטכ"ל של אילון מגל, אפשר, ושל משפחתו, ואני אומר את זה לחיוב מאוד, יכולות, אם היו לו החיות, יכול שגם הן יכלו לשרת שם לפי מפקד סיירת מטכ"ל, מכיר היטב את היחידה, זה מה שהוא אומר. בוא, יש הרבה פיינשמקרים ביחידה. שיצטרף לבגל. אבל היינו כבר מה יצא מהיחידה הזאת. מפקד היחידה. בסדר, כן. אוקיי. אני חושב שאם רוצים נשים לוחמות, אין לי בעיה שיהיו נשים לוחמות, אמרתי את זה יותר מפעם אחת, גם בתוכנית הזאת, אין לה לצטט את עצמי. רוצים לוחמות, שיהיו יחידות של לוחמות. לערבב יחידות של גברים ונשים, בעיניי זו טעות. למה? למה? כי אתה מכניס אלמנטים של מתח מיני בין חיילים וחיילות. גם בין חיילים יכולים להיות. אז זה מיותר, כן. הבעיה האמיתית היא שבסופו של דבר, כל הטרלול הזה, הוא בא על חשבון המקומות האמיתיים שבהם צריך לקדם נשים. תדברו על שכר נשים. למה אישה מנכ"לית לא מקבלת כמו גבר מנכ"ל? תדברו על הקושי של נשים להגיע לתפקידים בכירים. תדברו על איך מקדמים יותר נשים בתפקידי השפעה, למשל, או בפוליטיקה. יש כל כך הרבה מה לתקן בנושא של המגדרי הזה. אבל מה, שולחים זה ראש בקיר, וכבר אין בכלל שום משמעות למגדר, והולכים על מקומות ששם באמת זה בעייתי מאוד. בסופו של דבר, זה בא על חשבון המקומות החשובים. ורד דרי, בבקשה. כן, יופי. קודם כל, נחמד שהם עשו קריינות של אישה כדי לתרים את ה... כן, אבל אני אומרת, עוד פעם, אנחנו אנשים, אנחנו רוצות ויכולות להגיע לאן שאנחנו רוצות. אבל תנו לנו קודם במקומות הנכונים והנחוצים. תעשו לי טובה, אנחנו יכולות, תפסיקו להתייחס אלינו כאל בובות שבריריות. תסמכו עלינו. הדבר הזה שאנחנו, שהאנשים האלה, כבודה מכונן מונח, אבל חבל מאוד שהשאיפה העיקרית שלהם זה להיות גברים. אני חושבת שזה מאוד מאוד עצוב. נשים, אנחנו הרבה הרבה יותר טוב מגברים. הרבה הרבה מעבר לזה. לגמרי, בהרבה תחומים. צהל צריך להחליט מה הכי טוב לו בכדי לנצח. לא האם אני מחנך עכשיו את הציבור, או האם אני מייצר שוויון. כי צהל הוא לא אמור להיות ויצו או נעמת, סליחה, כן, על ההשוואות. צהל צריך להחליט מה הכי טוב בשבילו. אם טוב לו... מצייץ. יונתן יעקובוביץ', אני שם בצד את עלות האשפוז ליולדות בסך 130 מיליון ש"ח לכל אדם זכות לטיפול רפואי. אבל לפי דוח של הכנסת שנכתב לבקשת מאי גולן, המדינה העבירה 10 מיליון שקלים מכספי המיסים למסתננות ושבחיות כמענק לידה בין 2015 ל-2019. אם זו לא הגדרה מילונאית לטירוף, אני לא יודע מה כן. רבותיי, מי רוצה לפתוח? אני רוצה להגיד משהו. פעם כשזה הנשיא הסוציאליסטי נבחר בצרפת, אז היו הפגנות שם, ואז איזה מישהו שבח, שוהה בלתי חוקי, זעק מול המצלמות. אני כבר 10 שנים שוהה בלתי חוקי, ואני ממש ממש שמח שהוא נבחר, בגלל שהולנד נבחר, בגלל שעכשיו אני אקבל את הזכויות שלי. זה נורא נורא מוזר לראות שבחים, שזה שוהה בלתי חוקי, מקבל על פי חוק, כסף מהמדינה. אני לא מצליחה להבין את הדבר הזה. שיסדרו את הנושא הזה של השבחים. יש בעיה מאוד מאוד גדולה שאין מספיק, אין מספיק אנשים שמטפלים במסתננים שרוצים להגיש בקשה למקלט. תטפלו בזה סוף סוף ותיתנו כסף לאנשים האלה. למי שצריך. כל אדם שאיננו אזרח, לא מגיעות לו זכויות. אזרח כפי שמגיעות לזכויות אנשים. מגיע לו זכויות אדם, לא זכויות אזרח. ברגע שהמדינה מתחילה לחלק קצבאות, לא יודע מה, כל המאגר, לדעתי פה זה הביטוח לאומי על דעת עצמו החליט שהוא מחלק את הכסף הזה. דיפ סטייט, דיפ סטייט קלאסי. כן. זקי, אתה רוצה להגיד שאנחנו לא אנושיים, בבקשה? אני חושב שאני גאה במדינת ישראל שלא קובעת לאנשים על דברים שהם בסיסיים. אגב, מבקשי המקלט, ויפה אמרה ללי, רובם לא בכלל בחנו האם הם באמת מבקשי מקלט או לא. תבחנו אותם, מי שלא מתאים, תוציאו אותו. אוקיי. אבל מדינת ישראל כל עוד הם פה, יש לה אחריות כלפיהם, והאחריות הזאת נולדה... אז נתת להם, זה לא אומר שהם צריכים לקבל כסף מהמדינה. זה לא אומר שהם צריכים לקבל כסף מהמדינה. אנחנו הלכנו אחרי אובמה ואחרי המערב. פרסומות. אוקיי.
תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך. במחלקה לאומנות בסמינר הקיבוצים החליטו לקיים תערוכת בוגרים באופן קצת שונה בגלל מגפת הקורונה. במקום שהסטודנטים ייהנו מתערוכה, נשלח לביתם חוברת עם מיטב היצירות של האומנים. עד כאן, קבלו ציון לשבח. אלא שבפתיחת החוברת בחרו להתנסה קצת על הימין בישראל. וכך נכתב, 2020 תיזכר כשנה לא פשוטה בחברה ובפוליטיקה הישראלית. לא רק מגפה פרצה בה, שסעים וסדקים עמוקים נפערו בעקבות שנים של תרבות חולה, המקדשת כסף וכוח. התמזל מזלנו להיות בצד המואר של החברה. איזה יופי, איזה חלום שלי להיות בצד המואר של החברה, אבל מה לעשות? אבל זה מה שקרה, אני לא, אין, אורי, איך זה להיות בצד המואר? עברת צד, אה? עברת צד. אני כמו כמו שאני מוגיע לך הוא המואר. איך עשית את זה? לא, אבל אני, באמת קצת, הראש הגנב בוער הכובע או שלא בצדק. לא אמרו שם משהו, אני חשבתי, וואלה, עוד פעם מצאתם איזה משהו ככה, כן, מצאנו, כן, כן. אבל הם דיברו שם על כסף וכוח, הם לא דיברו שם על שטחים. דיברו שם שהם בצד המואר. יש פה מאבקים חברתיים. כסף וכוח. מי אמר שקשור לימין? רגע, סמינר הקיבוצים. אתה צודק, זה לא דווקא ימין. זה יכול להיות מזרחי בשכנות. אשכנזים, מרכז פריפריה, אליטות ואתה יודע, מעמדות יותר נמוכים. כסף וכוח זה אולי מול הבנקים, מול דברים כאלה. למה אתה בהכרח מייחס זה לימין? הימין זה כסף וכוח? לא, לא. הבנקים הם גם רעים, העשירים גם רעים. תראה מה שקרה פה בחברה. אמרתי מה הם כתבו. מה שקרה בחברה הישראלית זה תהליך מדהים, אורי. תקשיב רגע. מצד אחד הלכנו אחרי ברק אובמה, שהוא הוביל באמת את הקו הזה, שאיבדנו את הלאומיות. אנחנו כבר אין לנו שום שייכות. אסור לדבר על מגדר, אסור לדבר על לאומיות. לאומיות זה בכלל מילה גסה. אסור לדבר על זה כל הדברים שמסמנים שייכות, טשטוש זהויות מוחלט, ומצד שני, מול טשטוש הזהויות הזה, השמאל הולך, אורי, השמאל הולך ודוגל, בדיוק הפוך, השמאל הולך ודוגל בשבטיות שלו יותר ויותר. עכשיו, אני שאלתי את עצמי הרבה פעמים, למשל, למה ההפגנות בבלפור כל כך הוציאו את הימין מדעתו? אתה יודע למה? כי הם לא הפגינו נגד נתניהו ולא נגד גנץ, הם הפגינו נגד העם. אתם אין לכם זכות בחירה, וזה בדיוק מה שקרה עכשיו. מה זה העם? הם לא עם? אתה קובע מי הוא עם? הבבונים והביביסטים והפריפריה, אתם אין לכם זכות. לא אמרו שבבונים וביביסטים, אמרו לנתניהו הולך הביתה. מרזקי, זה מאוד לא מנומס כה ההתפרצויות האלה. אני אומר, אורי, אתה מסכים איתי, אבל שיש אמירות מאוד מאוד ברורות בשמאל הישראלי, שהם בנו את המדינה, שהם הנאורים, שהם, יש, המוסר זה המונופול שלהם, שיש להם את כל הדברים המוארים, וכל השאר הם אנשים של, הם בני החושך. אין מה לעשות, זאת האמירה. דרור קפח, בבקשה. אורי, סליחה, לא, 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 לא. בבקשה, דרור קפח מחדרה. בתור בוגר אקדמיה אחד שעובד גם כיום באקדמיה, אני אומר לך בוודאות ומידע, כל האנשים האלה מתכוונים למשהו מאוד מאוד מסוים. אתה לא יכול להתכחש ולא יכול להתאמם. עכשיו, תמיד זה, זה לא שאתה חושב דעה שונה. מסתכלים עליך כאילו אתה בכלל אדם רע או אדם הזוי. לא לגיטימי. איך אתה מסתכל על שמאל? לגיטימיים? אני קראתי לך פעמים. One of the enduring facts of history is that most anti-Semites do not think of themselves as anti-Semites. We don't hate Jews, they said in the Middle Ages, just their religion. We don't hate Jews, they said in the 19th century, just their race. We don't hate Jews, they say now, just their nation state. הרב יונתן זק, זכרו לברכה, היה גם לורד באנגליה, לדעתי גם פרופסור. לדעבוני לא הכרתי מאוד את משנתו, שמעתי פה ושם דברים, אבל פה בהוויה הישראלית הוא תפס בחלקים גדולים פחות מקום, נגיד, מהרבה אנשים ש... כן, בגלל שהוא לא דיבר עברית. הוא לא דיבר טוב, הוא דיבר עברית, אבל היכולת שלו להתבטא בצורה, הוא פשוט, אתה שומע את הנאומים שלו באנגלית, ואתה גאה להיות יהודי. פשוט גאה להיות יהודי. הבן אדם, אצילות שאין כדוגמתה, חוכמה, יכולת לחבר את היהדות לבעיות ולאתגרים של התקופה. היכולת הזאת גם לראות, לא לפחד, לדבר על גאווה יהודית מצד שני, וגם לדבר על, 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 על אוניברסליות ועל המסר היהודי לכל העולם. זה אבדה אדירה, כי היה לו עוד מלא, מלא, מלא מה לתת לנו, ואני רק קיבלתי את הבשורה הזאת במוצאי שבת, ופשוט בכיתי, כי אני לומדת את הכתבים שלו כל הזמן, ואני פשוט נפעמת מהאדם הזה, ופשוט אבדה עצומה לעם היהודי, ממש. קודם כל, לגבי מה שאמרת, שהוא לא יכל להתראיין בעברית, הוא סירב תמיד להתראיין בעברית, ולכן היחידה שראיינה אותו פה באמת זה סיוון רב מאיר, באנגלית, שהצליחה להבין את המ�
המבטא גם כן הלונדוני הכבד שלו, וזה באמת גם כן פספוס של החברה הישראלית שלא הכירו אותו. אני למשל שקורא את הספרים שלו, שיג ושיח על פרשת שבוע, זה גם היה מתפרסם באלוני שבת, ויש לי גם כן את זה במייל, זה באמת מעמיק מאוד, ומה שאומר אותנו שאפשר להיות רב אורתודוקסי, מחויב להלכה עם גאווה יהודית, ויחד עם זאת להיות לורד שמדבר בשפת העם. ולחבר עולמות, ומדע, ולימוד ליבה, זה בסדר. אוקיי, הרב יונתן זקס, יהי זכרו ברוך. בואו נעבור ליאללה תקתק. אתמול יאיר גולן העלה ציוץ בטוויטר, לא יודע איך הוא קישר בין איראן לבין אם תרצו לבין עוד ארגוני ימין. כמובן שאנחנו יודעים, החיבור למציאות של יאיר גולן הוא לא בדיוק הדבר שאפשר להתגאות בו, אבל יאיר גולן, למרות זכויותיו הרבות ושירותו בצהל, ועל זה באמת מגיע לו כל הכבוד, בשנים האחרונות עושה קצת פאולים לא מתאימים. אני יכול להגיד ליאיר גולן הנוכחי, לא לזה ששרת בצבא ומגיע לו קרדיט, שיש לו עוד הרבה להגיע לרמה של הפעילים של אם תרצו ולתרומה שלה לחברה הישראלית. חודש מציינים בישראל את חודש המאבק באלימות כלפי נשים, ואני רוצה להפנות אצבע מהשמה כלפי בתי המשפט לענייני משפחה בישראל, שמתנהלים בדיוני גירושים, בדלתיים סגורות, בגרירת רגליים נוראית, בסחיבה, באמת בזלזול שאין כדוגמתו, כלפי נשים וכלפי גברים, ובגללם גם נשים וגם גברים ואלפי ילדים בישראל סובלים. אנשים מחכים חודשים ולפעמים גם כן שנים שלמות לדיונים חשובים וקריטיים שמשפיעים כל כך על החיים שלהם. ואני רוצה גם כן להגיד לכל הנשים והגברים שקמו ואספו את עצמם מהתופת, כל אחד והסיפור האישי שלו, כל הכבוד, אתם הגיבורים והגיבורות האמיצים שלנו. אני מתחברת פה למה שברלה אמר, יש, אני רוצה לקרוא ציוץ, העונש לגבר על, של, על, עם עבר של עבירות אלימות שהיכה את בת זוגו בפרסיה, 6 חודשי עבודות שירות ופיצוי של 4,000 שקל. למה עונש כזה קל? מכיוון שהשופטת כתבה בהחלטתה של זכותו של הנאשם, היא זוקפת את הודעתו תוך חיסכון בזמן השיפוט. זאת אומרת שהיא חסכה לו זמן, הנאשם חסך לה זמן, אז היא נתנה לו עונש מאוד מאוד קל. לא ככה, אתם תמגרו את האלימות נגד נשים, בושה למדינת ישראל ולמערכת המשפט. אתמול בהבנותיי צפיתי הרוב ב-CNN, אבל גם בפוקס ניוז. וראיתי איך באמת רשת שהיא לחלוטין תומכת בטראמפ, לחלוטין מזדהה עם הימין האמריקאי, אבל עשתה את עבודתה נאמנה שזה הגיע לעובדות לעומת השקרים של טראמפ. לא מצמצה, אמרה את האמת, אמרה שביידן ניצח בבחירות, לא עשתה מזה שום דבר אחר. ואני אומר פה לחלק מאנשי התקשורת בימין, חבר'ה, יש לכם אפילו עדיין מה ללמוד מפוקס ניוז. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה לדרור קפח, תודה ללי דרי, תודה לברה לקרומבי ולאורי זקי, תודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו נהיה פה בעזרת השם גם מחר בשעה 9, אחרינו עדן הראל ב-10:30 מארחת את אביחי יוחנה, ומיד אחרינו גיל סאסובר מארח את הזמרת ריף כהן. תודה, ביי, להתראות, אוהב דקל.